הערב אנחנו עם סיפור מטלטל ודרמטי שהשאיר גם את אנשי המערכת שלנו פעורי פה. מקורות המקורבים לקומה 4 בבניין ראשונים וכן מקורות יודעי דבר בבניין סורסקי הביאו לידיעתנו כי דוקטור אמנון מוסק, סגן מנהל המערך הנוירולוגי ומנהל מרפאת העצמה גופנית ומרפאת כאב ראש, הודיע על פרישתו בספטמבר השנה. בעקבות ההודעה, בית החולים איכילוב הכריז על חצי יום אבל והורדה של הדגל לשליש התורן. כמו כן, הוסיף דובר בית החולים בתגובה על הודעה חד צדדית של דוקטור מוסק, שפרישתו זו הינה פרישה פראית, ואינה עומדת בקנה אחד עם ערכי בית החולים או בעילת הסבירות. גם עמותת המיגרנה הארצית פרסמה נייר עמדה בה הצהירה כי חובה להתנגד למהלך בכל האמצעים כשרים. משביתה איטלקית ועד מרי אזרחי של ממש. פרשניתנו לענייני בריאות הילה אלרועי שוחחה היום עם גורמים בבית החולים, לאחר ההודעה מסמרת השיער, שמע את החולים וגם את הצוותים הרפואיים מיואשים וחרדים. כן, אודי, אכן מחזות קשים שטרם נראו ברחוב ויצמן בתל אביב. מי היה מאמין שעד לפני יומיים שלושה היה מדובר בפינה פסטורלית ונעימה שהפכה בן לילה לשדה קרב. מאות חולים צובעים על שערי איכילוב ואוחזים בשלטים הקוראים לעצור את המהלך. חלק קיצוני המוכר לגורמי הביטחון, וכולל חולי קלאסטר קשים ועמידים בפני הטיפול התרופתי, הקימו מאהל מול הכניסה לבית החולים, ושלוש מטופלות פונקציונליות שובתות רעב, מסרבות לזונדה ודורשות אימיטרקס. אני שומעת את ההמון המשולהב צועק סיסמאות כמו הפרישה אינה ריאלית, יש לי אורה ויזואלית, או הכאב אינו פוסק, אל תלך אמנון מוסק. חשוב לציין, אודי, שגם בקרב המפגינים עצמם קיימות אי הסכמות ואף נרשמו מספר עימותים. כך לדוגמה קבוצה קטנה של מפגינים שסופלים מפונופוביה, מבקשים להנמיך את הווליום למורת רוחם של המוחים. המשטרה מצידה, לאחר שכשלה בפיזור המהומות, הפעילה מכתזית המתיזה סלוני סולומדרול בכינון ישיר ובניגוד גמור לכל ההנחיות והנהלים. תודה רבה, הילה, ממש לתפוס את הראש. מה בעצם מיוחד כל כך בדוקטור אמנון מוסק, שעצם הידיעה על פרישתו גרמה לתגובה כל כך חריפה? פרשננו לענייני משפט ברוך קרא, עם הפנים, הקולות וכל הפרטים על הרופא, האדם, השמן. מה איתו, ברוך? אז נשאלת השאלה, מי הוא אותו דוקטור שסביב שמו נרקמו אגדות ומיתוסים כה רבים? בקרב קהילת כאבי הראש בישראל מתארים אדם מיוחד, יוצא דופן ואפילו חריג בנוף בית החולים. לעצם משמע שמו משתררת דממה והשתאות, ויש אף שלא מוכנים לקרוא לו בשמו המפורש, ומכנים אותו שמן. סיפורים רבים על משותקים שקמו מכיסאם, מאולפים ששבו להכרתם, מפרקסים שחדלו מפרקוסם, וכאובים שסלחו לחמותם. מתמחים ומומחים לאורך השנים מספרים על כוחות ריפוי מיוחדים כמעט מסתוריים שבהם ניחן השמן. סיפור אחד מיני רבים ששמעתי מתאר מטופלת שהגיעה במצב של מוות מוחי, ולאחר פגישה קצרה עם השמן, פתיחת צ'קרות חסומות וניקוז העין השלישית, פקחה עיניים וביקשה לשתות צ'אי. פרישתו של דוקטור מוסק השמן תהיה אבדה גדולה לקהילה הרפואית בישראל, למטופלים ולמגדלי הקנאביס באשר הם. מי ייתן ויקום יורש ראוי שייתן מזור למטופלים. תודה רבה, ברוכי. אז מצוות המערך הנוירולוגי ומכולנו כאן, גם בחדשות 13, מאחלים בהצלחה בהמשך הדרך. הנה.